היום חבר שלי, אילון, נתן לי את הסיסמה למשתמש שלו. היום אני רוצה להטריל לו את המשתמש. בא לי להיכנס, נגיד, זה ילד מהכיתה שלי, הראל. אם הוא בהתחלה, אני נכנסתי לו, ואני אכתוב לו, תל המלך, תל המלך, תל המלך. והוא יחשוב שזה עדיין אילון. אוקיי. איפה הראל? בוא נכתוב לו הראל. אני אכתוב לו הראל. לא. אני צריך לעשות עברית כדי שהוא יבין הראל זה עדיין אנגלית. איזה גאון אני. טוב, אני עומד גם להיכנס לו למשחקים של בנות ולצאת ולעשות את זה מלא פעמים לכל מיני משחקים. רגע. הראל, בוא רגע. הראל בכלל מחובר, הנה הראל מחובר, הראל מחובר כלל. איפה הראל? פה אולי? איפה הראל? לא, אני אכנס אחר כך להראל. כי אני לא מוצא את הראל. אוקיי, נראה לי אחר כך אני אכנס להראל. אני אנסה למצוא ילדים אחרים מהכיתה שלי. לא. לא. כן, מצאתי. בטוח יש מחוברים בסטיל. בסטיל אין לו כמעט דברים. הוא נכנס בטעות לפאבליק. אז בואו נחפש שרת בטוח בשרת עם חברים. ילדים מהכיתה שלי, לכתוב להם תל המלך. כי זה נכון. כמה חברים יש לו? זה חדשים. בואו ניכנס. אני מנסה לעשות לו סקאם שרת של... אני מנסה לגנוב דרך המשתמש שלו. זה נורא קשה. הדבר... קיבלתי בלוק. טוב, בואו אני אנסה את התוכנית שרציתי לעשות. הוא הסכים לתת לי את המשתמש. הוא יצא. אם רגע נכנס, אם רגע... מה נו ביני? בא לי... זה לא עוזר לי. לירי, רטון. אוקיי, זה משחק חרא ואני לא יכול לדבר על זה. אני אזמין להתאבל למשחק. לא. טוב, בואו נחפש בנות.
אחריי. כזה מצחיק. אני לא עומד להיות לו יותר מדי משתמש, כי משתמש לא מעצבן אותי. זהו! הראל מחליף מלא משחקים. איפה אתה הראל? אני לא מאמין שאני מחפש את הראל פאקינג. הראל לא מה אני מדבר? הראל פה. למה רק משחק במשחקים מוזרים האלה? אוי, אין לי סיכוי למצוא את הראל פה. הרגו אותי, וואו. בואו ניכנס לסטיל ובואי נראות. אני חייב למצוא מפה שהראל ייכנס לשם והוא עדיין אני אוכל לראות. אוקיי, בוא נזמין את הראל. לא. וגם שאני אוכל לעשות עם בית. אוקיי. אוהבת לנשק לו את הפנים ולהקשיב איך הוא שר. אוי, שומע. שירים שאני כותבת בלילות כשהוא יושב על הגב. יפה שלי, רואה לו בעיניים את הלב, הוא באמת מאוהב. הראל כאן, הראל נכנס. הראל. כל מה שאני רוצה זה רק ללכת שוב למשחק. יש לי. הוא יראה אותי שמחה בשבילו וצועקת חזק. הוא יצא? די. עד שנכנסת. כן שם. שאני רוצה תמיד הוא מסדר על מגש. גרם לי לחשב את הגורל שלי עכשיו מחדש. הנה, הוא כאן. אני צריך רק למצוא את הראל.
השירים האלה? אוקיי. אני כותב לו אבל בוא. אבל בוא. יואו, אני יוצא ממנו. לי כוח. נראה לי הוא בכלל לא בשרת. הייתי מלא זמן והוא בכלל לא היה בשרת. כן. מה עוד אני יכול לעשות? לאילון למשתמש. מה אני יכול לעשות? כן, הנה, זה סטיל הברימט המקורי. למה יש לי כזה הרבה מחוברים בסטיל הברימט? להשתמש של אילון. יהיו לו גם ככה הרבה מחוברים. כמה חברים יש לו? 388. בא לי להיכנס. הוא יצא. נראה לי. מה אני אעשה לאילון? אפס רובקס. האם היה לך סקינים? אני אצב לו סקין חתיך. באמת, אבל עכשיו חתיך. אוקיי, ככה. אני עומד זהו. בוא נעשה לך כרס. זה איש טוב. לא, אני צריך לעצב אותך. אוקיי, לא. כן, משקפיים. איזה מגניוק אתה. אוי לא. אין לך כלום. אחי, אתה לא לובש כלום. אבל נראה לי אחרי זה אתה תהיה חתיך.
לא יזהו שזה אילון. דאם. לא. הדברים הכי גרועים עשיתי לו. לא, שיניתי. אוקיי, אבטה. לא. טוב. נראה לי. איפה אתה, הראל? הראל, מצאתי את הראל. הראל. יש לי משהו. רציתי להגיד לו, יש לי משהו להגיד לך, ואתה לא מקשיב. הוא אפילו לא יצא. אין לי כוח. אני כבר נסע. אין לי כאן עוד ילדים להטריל אותם. אוקיי. אז נראה לי נעשה לו עוד משהו אחד. לא. שנייה. איש. בא לראות את הפרופיל שלך. עזוב, השתחרר. אין לי קיון. הוא אמר לי, אני יכול לעשות הכל חוץ מלעשות שהוא לא יוכל לשחק. אז אם אני אשנה את השם שלו מאילון זך לא, זה בעברית. אנגלית. טל קינג. נראה לי פשוט יש כאן רווח. כן. עכשיו אני מתקשר לאילון, אומר לו סיימתי, אני לא אומר לו את השינויים שעשיתי, אם הוא לא יענה,
אני אסיים את הסרטון. אין תשובה. הוא ניתק לי. הוא כותב. אני כותב לו, סיימתי. אני יוצא. אוקיי. טוב, גם מקודם בטעות נתנתי לו לאריאל, בטעות הרעתי את הסיסמה של אילון, אז עדיף שהוא יחליף סיסמה עכשיו. ויאללה, ביי.